סליחה, אני צריך לזוז. לא, אני צריך לזוז, אני אומר, אני צריך לזוז. אני יושבת? משמע אני קיימת? אני לא מאלה שיושבים. אני חולדה. חולדה דבר. נולדתי בתל אביב באווירה סולידית, לאבי הארכיטקט ואימי הפובליציסטית. גדלתי והתפתחתי כמו נגינת חליל. בגיל 17, בעודי משחקת עם נערים בגימנסיה, נבחרתי לחיננית הצנחנים לשנת הכספים 67-68. בזכות שדיי! הגמישים והמעוצבים. כעת, אני מתמחה באוניברסיטה ביסודות משפט ונזקי מלחמה, ומפתחת חיי נחת לתפארת המדינה והלאום. אני סגן בועז, אני ממ"ז. ידידים, שרי ממשלה ועיתונאי חוץ מכנים אותי ממ"ז בועז הנועז. נועז? דבר שהוא למורת רוחי, מכיוון שאני רואה בעצמי לחייל פשוט הממלא את חובתו. שכן כל אחד אחר במקומי היה נוהג כמוני, בפשיטת הטנקים המפורסמת שלי, שעליה קיבלתי ציון השבח מידי האפיפיור, שאינני יודע מדוע נתן לי אותו, שהרי כל אחד אחר במקומי היה נוהג כמוני. השיער הקצר ועיניי השובבות הן מורשת ילדותי הקונדסית בחיק אבי הפובליציסט ועירי האורתופדית. בגיל 15 נבחרתי לכהן הגדול של הגדנ"ע. כיום אני קצין קשוח בשועל טקטי ומוכיח עצמי שעה-שעה לתפארת המדינה והלאום. גם אני גמיש. סתיו! אני לא מאלה שמסתכלים אם סתיו או לא סתיו. כן, גם אני אינני נוטה להתבטא בצורה שכזאת. לכן חושבים אותי מרבית מכריי ובני לווייתי לנערה כלילה, העליזה ושטחית. הם אינם יודעים כי מלבד אינטלקט מתמטי, אני גם בעלת עולם נפשי רגיש ומסוגר. למעשה אני נערה סתווית אשר בתוכה מחלחל עצב קיומי תמיר. כמו כן, אני חרדה מאוד לגורל היהדות ומחשבות רבות הקדשתי לחקר השואה. אני גם מכיר את ההרגשה הזאת, אף על פי שאינני נוטה להודות בה בפומבי. אני מופיע לפני חבריי לנשק כלוחם נחרץ, ענייני ומחוספס, ואני יודע על עצמי קליפה קשה רק כדי לחפות על רוח ליבי ועדינותי הטבעיים. אלוקים בלבד הוא היודע כי אני אדם חושב ומסובך. ועם תום יום קרב, במחזות ההרוגים והפצועים, אני חושק שפתיי בכוח, ואין איש המעלה בדעתו כי אני חש קשר בלתי ינתק למקורות החסידות והקבלה. ולסיכום, אני בחור לגמרי לא פשוט. גם אני בחורה ממש לא פשוטה. גם אני בחור ממש לא פשוט. חולדה. כן. זאת כתף ימין שלי. וזאת שמאל. חולדה. חולדה לשלי. ממ"ז שלי. ממ"ז בועז הנועז שלי. אני כל כך אומללה. אני אומללה, כי אני לא יכולה
אחורה תתכופף, הצידה לעולם לא תוכלי, את לא נחש. אטביע את יגון, שפתותיי מול